ביקשו כמה וכמה אנשים קצת עוזרים את עוררות או בציר של שי ומוישה משהדבורים מכוונים לקבל את הדבר לניבו. מי שיודע קצת את ההיסטוריה ושמע שי עליה היה תחיל הסיום מאוד חסיד מובהק של הרבי שלו שהיה ליסקר רבי, התנהג כשמש, הוא התנהג כממש בשיפלוס ברך שאין כדוגמא עשה. וכאשר הרבי שלו נפטר, אז רבי גדולים הכתירו אותו להיות הרבי מליסקי. כיוון שהיה שם מישהו במשפחה שהיה גם כן טענו לאדמו"רות, אז התחילו לרדוף אותו עד חורם. הוא לקח את הרגליים, למרות שהיה לו מאות חסידים, ובא לפה לקרסטירר, ונהיה הרבי בקרסטירר. אם אנחנו מסתכלים על המצב, הדבר הכי גדול שכתוב פה, מעביר על מרוירו לכועס מאוילו. הוא העביר על מרוריו ולא כעס מעולם. אומר לי כזה, ישעיהו הנובי, אם אנחנו מסתכלים בחז"ל לפי משנוסה של הגאון, נבואת הזעם של ישעיהו זה חזון ישעיה בן אמוץ, הפרשס חזון שאנחנו קוראים לפני החורבן הגדול של תשבוב, ושם כתוב ממש ואת אומר רצחים, ישעיהו מקטרג בנבואת זעם על בני ישראל בצורה שאין לה פשוט תקדים לנבואת זעם הגדולה ביותר, כשכתוב ברד"ק שלא הגויס הנבואו שבתי חכו לישראל גדולים בנבוא אז חזן בן ישעיהו. עובר תשעה באב, שבת אחרי זה, נחמו נחמו עמו. מיד אחרי זה, זה הנחומה. מיד אחרי החורבן, יש לנו שיר דנחמתו. וכל ההפטרות נלקחים מספר ישעיהו, שם ישעיה בדברי החן, בספסי סייך, יצק חן. גברדיקי, גברדיקי, דבורים חזוקים לחזק את כלל ישראל. מתויכו של החורבן עד לגאולה, הגאולה העכשווית והגאולה העתידה. ללמד אותנו, שמעתי פעם מאוד מגודל, שיקוני, פצעוני, שתי תויכתי שיר השיר. המילים יקוני, המילים פצעוני, זה חלק משיר השיר. כל אדם יש את הצרות שלו, לכל אדם יש את ההתמודדויות שלו, לכל אדם יש את הניסיונות שלו. אבל צריך לדעת שזה הכל חלק משיר השיר. צריך לדעת שיש חזן ישעיהו, שיש תוכחה, שיש קלקול, שיש יותר תחתינו. מושגי תרי ברעתי שבו עובר, עובר הפסגה של הבויר תחתיוס, ואז מגיעה הגאולה, אז מגיע, אנחנו עולים ועולים ועולים, מסתפקים עד הגאולה העתידה. צריך לקחת את הדברים, לדעת שלכל דבר, שלכל מכה, שלכל צער וכל יגון יש אור בקצה של המנהרה. אני רוצה לסיים במילה ששמעתי בשעתו, היה אומר מוטחי גיפטר, השיר של טלס, שמעתי ממנו, הוא סיפר שאחרי השואה האיומה, שהוא בחורים מישיבת טלס, שהיה שם 400 בחורים שנרצחו, לא נשאר סוריד ופוליט. ממש איך עוד מעיר, שתיים מעיר, איך עוד ממשפחה שניצול, וישבו אצל הגאון מוטחי פוגרמנסקי בפריז, שהוא היה הוגה דעות, נפטר בצעירות, היה גאון עולם, גם בתרא, גם במחשבה, גם בדעה. אז הוא אמר להם, אמרו לי כמוהו לכבוד, ואם יבוא לך שישמעי ליבו מעליהם נשאיס, נויס פיס, צריבלות, של רש"י, בחידה של ישמעי ליבו בצריבלות ולדרכו מלו ביתרו ובנפט, בדרך כלל הישמעאלים נושאים דרם ונפט, אלא שלא יוזק ואיזה צדיק מריח רע. שהצדיק לא יוזק מריח רע. הדבור עם פלד עוצום, יוסף הצדיק עומד פה, האחים שלו רוצים, פסקו עליו ברורס, הנדרי כתוב שפסקו עליו דין מוות, היה לו דין רוידף, שם אותו בבור, בבור של חושב והקרוב, ושנהיד עם עולה ואפשר להתיר אישה על פי זה. בואיר שאין במים יש בין חושב והקרוב, ואחר כך ותחבולס ברגע אחרון מוכרים אותו לערבים, לישמעאלים, למדיינים, לסוחרים, מחיר אחר, מחיר. דוס ארתם, כאן התורה בא פסוק שלא מתחיל שם הפוסוק המסרום של לואיזה שמקת הזה, זה שמקת הזה עם באותם דקות,
יריח ריח של פסמים, הוא יריח ריח של נפט, תוס גייטן ולב. אמר אמות לפה גמרסקי, לפעמים אדם מקבל מכות, מכות חזקות, הוא ילד בן 18, יתום, אין לו אימא, האחים גזרו עליו, כולם לא יוכלו לדברו אל שולי, שונאים אותו ופסקו עליו, זה לא היה סתם הפקר. פסקו עליו מדין סנהדרין, שיבייש ולך לחם, כתוב בגמור בסנהדרין, שבייזין שפסקו שהוא חייב מיס. הולכים עכשיו לשלוח אותו לגולס מצרים, לגלות החושך. בשם ילד כזה בן 17, מה הוא חושב? הקדוש ברוך הוא הוציא נגדי איזשהו חוזה. הכל הולך נגדי, הכל נגדי. זאת הקדוש ברוך הוא תדע לך, גם כאלך בגי צר מובס, לעיר הרוק, כעת הימודי, שיפתחו, משם תחויים ונחמו לי. השמק, זה לא צריך להיות יותר, זה קצת טבק, זה קצת פסומים להריח, לראות שבקצה המנהרה יש קצת אור. לראות שאפשר, אפשר. ויוצאים מהצרות, ותמיד יוצאים מהצרות. צריך מדפנו, כן נשמתנו. צריך רק לדעת, טיפ-טיפה להריח. וזה מה שהוא שולח. הוא אמר לבחורים, כולם נהרגו מסביב. חושבים שהעולם על ידי סיום, כבר לא יהיה יותר יותר. הוא די בשתרזוק, נה, נה, נה. מידה רבלס, באותו חשכת הגלות, יהודים לגלות, יהודים למצרים, יישבו שם 210 שנים. אבל שליוזה קויס הצדיק מריח, אבל מהריח טוב הזה, צעק כל המלכוס, כל הבנייה שכבר לסרוב מחדש. עכשיו פה יהודי שהיה מוכה, היה באמת סבל הרבה מרורים, זה כתוב פה, ועכשיו מכל העולם באים, מכל קץ וסטייל לבקש ישועס וכועסת פה ישועס והכל, אומר לי כזאת, מה זה? זה הכל שבן אדם לא כעס מעולם, שהוא ידע להריח, שהוא ידע לתת מהלחם שמתחת הספסל במלווה מרקט, לאנשים שיש להם ואין להם, שהאדם שהוריד את הנעליים לתת ליד יהודי עני, הבין שסוף הכובד לא צריך להתחזק באמונה, להתחזק בביטחון, לראות את השיר השירים ששם גם כתובים על פסוקים, של קודם בצון הקדוש ברוך הוא ייתן למי שצריך, למי ששומע, שהזכות של הצדיק תעמוד להם, ובאמת התפילות, כל מי שמתפלל, כל מי שביקש, יעלו להם. יצא מזה רק בנוסיו ובנוח.